ברוכים הבאים לעונה השנייה של לקראת שבת. אנחנו בפרק הראשון, ואנחנו בתקווה שתבורכו מהשיחה ומההלל. בפרק זה נצטרף לליליאן ורוני, כשהן משוחחות על האתגר שבתקופת הרווקות. במהלך השיחה עולות דילמות וסיטואציות מחיי היומיום, ומה מקומנו כאחים ואחיות בגוף המשיח לאורך תקופה זו. נסיים עם הלל בהדרכת ליווי ורבקה, אז בואו נתחיל. רוני. היי ליליאן. שלום, טוב לראות אותך, טוב לשבת ולדבר על נושא שאני מאמינה שידבר אל קהל רחב. אני מכירה אותך, אם תאמיני או לא, כי אני חושבת שאת יכול להיות לא זוכרת, אבל אני מכירה אותך מיום חמישי אחרי שעלינו ארצה. באמת? ביום חמישי כבר הכרתי את רוני, שאז הייתה בת 4. נכון. והיו לנו הרבה שנים ביחד במסגרת הקהילות ובמצבים שונים. וכשדיברנו אני ואת על מה נוכל לדבר היום, כי יש הרבה נושאים, יש הרבה קהלים שאת יכולה לדבר אליהם, גם ממבט המקצוע שלה, גם מחיים שלך, ובחרנו בקהל מאוד ספציפי, קהל של נשים לא נשואות, ומאוד אהבתי איך שאת תיארת, אני יכולה לדבר עליהם מליבי אל תוך ליבם. אני לא זוכרת שאמרתי את זה. אז מאוד אהבתי, אל ליבם מליבי. תוכלי לספר לנו קצת על הקהל הזה, שנכיר יותר, מה מאפיין, על מי אנחנו מדברים? האמת זה קהל יחסית גדול, הייתי אומרת, אבל כשאנחנו שוחחנו, אז דיברנו באמת על נשים שהן עדיין ברווקות, גם בגילאים יותר מתקדמים. ובין אם זה אמצע, סוף שנות ה-20, שנות 30, אפילו נשים שהן כבר בשנות ה-40, שבקרב הקהילה המשיחית בארץ, יש מספר די גדול של נשים כאלה, שלא מצאו זוגיות, או שהדברים לא צלחו, ובאמת זו התמודדות שלהם, מבחינת חיים לבד ברווקות, גם בגילים יותר מתקדמים. וגם אמרת שברוב המקרים זה לא בחירתם. נכון. זה לא מבחירה. יש אנשים שבוחרים באמת ברווקות ממקום שאלוהים שם את זה על ליבם, או שהם באמת לא מחפשים זוגיות. אבל הרבה נשים בעיקר, הן ברווקות לא מתוך בחירה, אלא מתוך זה שלא מצאו, ומתוך מקום, כל אדם והמקום שלו, אבל יש כאלה שזה באמת ממקום שלא מצאו מישהו שהוא מתאים, ואז נשארו בלי. יש כאלה שזה באמת עניין גם של אמונה בסוף, של לא לחפש מחוץ לקהילה, ולא לחפש אנשים לא מאמינים, אלא לבחור, ללכת גם במסלול הזה, באמונה שאלוהים הוא בשליטה על הדברים, גם אם זה לא מה שהם רצו. אולי גם מעגל מסתגר בזה שהרבה מהם רוצות בעל שהוא רואה את עצמו פה בארץ. בהחלט. זה מאוד מקצין את המאגר להרבה נשים. הקהילה המשיחית היא גם ככה מאוד קטנה, וככל שהגילים עולים, אז מבחינת רווקים זה עוד יותר מצומצם, והרבה נשים בסוף הן כן או פונות לחפש זוגיות מחוץ לארץ, אבל זה מצריך גם ויתור גדול, ואם נשים רוצות להישאר בארץ ולחיות בארץ, מרגישות שזו הקריאה שלהן, אז זה ויתור שהן לא מוכנות לפעמים לעשות אותו. תוכלי לנו טיפה לתאר את זה אולי מנקודה אישית, מהחיים אישיים, איך הדרך הזו נראית, איך העולם הזה נראה, מה התאפורה שלו, מה הצבעים, מה האתגרים, מה השמחות, אולי אם תוכלי תספרי. אני חושבת שזה תלוי באיזה שלב בחיים מסתכלים על הדברים,
כי אני חושבת שיש גיל צעיר יותר, שלפחות במקרה שלי אני יכולה לומר, שכשהייתי צעירה יותר, אז אמרתי לעצמי, טוב, זה יסתדר. אז אני אתקדם בחיים שלי, אני אלמד, אני אעבוד, אני אתפתח ברמה המקצועית, והדבר הזה יום אחד יגיע. ובסדר, זה היה משהו שחשבתי עליו, זה לא משהו שלא הייתי במודעות אליו, אבל זה לא היה משהו שאני פעלתי באופן מכוון לחפש. ואני חושבת שככל שככה גם לא מצאתי אנשים שהתאימו לי, ולא כל כך פנו אליי אנשים שהרגשתי שהם מתאימים לי, אז אמרתי, טוב, אז אני מתקדמת בחלקים האחרים של החיים שלי, ואז יש איזשהו שלב שבו אנחנו מתחילים להרגיש קצת שהרכבת נסעה, כזה. שיש חברות שכבר התחתנו, ויש חברים שכבר התחתנו, ויש חברים שכבר יש להם ילדים, ובאמת ההרגשה היא של, אבל רגע, אבל מה איתי, והאם יימצא, ואם לא. ואני חושבת שיש המון בדידות שבאה עם זה. כלומר, בתוך גוף המשיח בפרט, הזוגיות ומשפחה הם ערך משמעותי. ואני חושבת לא רק בתוך הקהילה המשיחית. אני יכולה לומר שגם עבור אנשים זה משהו שרוצים אותו, שכמהים אליו, וכשהדברים לא מתקדמים לכך, אז יש הרגשה של פספוס ושל אכזבה וכאב ומחשבות על טווח ארוך יותר של החיים, של מה יהיה ואיך יהיה. אני זוכרת שפעם אחת שמתי לב לזה, אני בן אדם שיודע לעשות המון דברים לבד, אבל פעם אחת הייתי צריכה לתלות מדף 2 מטר, ולא יכולתי לתלות אותו לבד ברמה של לשים את הפלס, כי הייתי צריכה שמישהו יחזיק את הצד השני. וזה היה איזה משהו כזה קטן, שהיה כזה, זה בעצם קצת קשה. מעבר לקושי הרגשי, שכל אחת זה פוגש אותה במקום אחר, אבל אפילו בדבר הקטן הזה, זה פתאום היה כזה, אני יכולה להסתדר, יש לי חברים, יש לי משפחה, אבל זה לא בדיוק מה שהייתי רוצה. ממש מסמל, כן. מי יחזיק את הצד השני. נכון. כשלבד זה בלתי אפשרי. מה הסביבה, מה אנשים בקהילה, או בקרב המשפחה, או פשוט ברחוב, מה הם צריכים לדעת, כדי להיות רגישים יותר, יעילים יותר, בונים, עם מה שהם אומרים, או מה שהם לא אומרים ושותקים, מה שהם עושים, או מה שהם לא עושים, מה יעזור להם לדעת, על אישה עוד לא נשואה או לא נשואה, שיקל או ישבור את הבדידות הזו שחווים. זו שאלה שהיא קצת מורכבת, כי היא מאוד תלויה באישה. אני חושבת שנשים שונות יכולות לקבל עזרה במידה שונה, ותמיכה במידה שונה. יש כאלה שזה נורא נורא כואב להן, ואז הן נוטות יותר להיסגר, ויש כאלה שפחות. אני בטוחה שכאב יש בכל מקרה, אבל המידה שבה אפשר לגשת לזה מאוד תלוי אדם. אבל אני חושבת שאחת העצות הראשונות זה להיות שם. כלומר, להזמין לדבר, ולהזמין לארוחות, להזמין לפעילויות. כמובן להתפלל, אבל זה טוב לעשות בכל מקרה. אבל ברמה של באמת הושטת יד, אני חושבת שיש אנשים שהם אולי יותר פעילים בלשמר קשרים, ולהתמודד עם זה שהקשרים הם לא תמיד נשארים אותו דבר, כשאנשים אחרים מתקדמים לשלבים שונים בחיים שלהם. אבל יש אנשים שבעצם התחושה היא שהם מאבדים קשרים, שחברים מתחתנים או שחברים נולדים להם ילדים, והדברים באמת משתנים. ויש כאלה שהתחושה היא, איבדתי את החברות הזו, כי אנחנו כבר לא שם. ואני חושבת שזה כן משהו לשים לב אליו. לשים לב
שעדיין יש את החברות, גם אם הדברים משתנים, והדברים משתנים, אין מה לעשות. ברור שאנשים שהם בזוגיות, נוטים יותר לצאת עם אנשים שהם בזוגיות. זה יותר קל, יש משהו שהוא יותר הדדי. אבל ברמה של התמיכה עבור אנשים שהם עדיין רווקים, נשים שהן עדיין רווקות, זה כן משהו שהוא חשוב, עדיין להרגיש שיש חברה. אני מסכימה איתך שלכל אחד יעזור משהו אחר. נכון. טוב להכיר את עצמי ולדעת. אני חושבת שבהרבה מקרים משפחות או זוגות שכבר התחתנו, לא מזמינים את חברה הלא נשואה או חבר לא נשוי בפחד. אנחנו מובלים על ידי פחד בכל מקרה כל הזמן. אבל הפחד שאפילו הם לא יודעים להסביר לעצמם, אבל כשאתה שואל את עצמך או של אחר, הם אומרים, אבל אם אני אזמין וזה מה שהן רוצות, האם זה לא יכביד עליהם לראות שלנו יש את זה ולהם אין? זה אחד מהשיקולים שהם לא נכונים. צריך לשאול בן אדם, אם אתה מזמין ויהיה לו מכביד או כואב מדי, אחרי פעמיים כנראה הוא פחות יענה על ההזמנות, אבל זה שלא הזמנת באסמפשן שזה יכביד, יכאיב, יביא רק דברים לא טובים, אז אתה פשוט החלטת עבור בן אדם הזה ולא שאלת, לא ניסית. כן, זה משהו בכלל בחיים שטוב. לפעמים אנחנו פועלים מתוך איזושהי הנחות של מה מישהו אחר יחשוב, או איך הוא יגיב לזה, ואנשים הם שונים, אז עדיף לתת להם לבחור ולא לבחור עבורם מתוך החשש לייצר אי נוחות או מתח. או הפוך, אני יודעת שגם, לא יודעת אם אני בוחרת במילה בוטה כזו, מנצלים את הרווקים, כי יש להם כל הזמן וכל זה, ואם אני כבר מזמין אותם, אז בטח לשמור על הילדים, או לעזור לי, כי גם ככה יש להם כל הזמן, ומה הם עושים בכלל, וזה גם גישה לא תמיד עוזרת לאותו בן אדם. זה דבר אחד להיות מוזמן, כי רוצים אותך לשיחה, לחברותה, לזה, או אם מזמינים אותך רק כדי שתעזור עם הילדים הקטנים שלהם. אני שמעתי אנשים שככה חוו את ההזמנות כאלה, ולפעמים זה באמת מרגיש קצת ככה, לשמחתי אצלי לא, אבל כן, יש משהו שהוא להרגיש שרוצים להיות איתנו, ולא, נראה לי, כבני אדם באופן כללי, אנחנו רוצים שאנשים ירצו להיות איתנו בגלל מי שאנחנו ובגלל הקשר, ולא רק בגלל מה שאנחנו יכולים להביא לשולחן או להקל עליהם. נכון. שאלה, בחברה הפמיניסטית שלנו המודרנית, שיש דברים טובים שפמיניזם כן הביא לחיי אישה, ויש הרבה דברים לדעתי לא טובים שפמיניזם הביא לתוך החיים של אישה ומשפחה. אצל משיחיים, איך זה לגשת לבד וליזום קשר ולהזמין ולשאול את החבר שנראה לי שיכול להיות יהיה בינינו התאמה, או ללכת עם הגישה של פעם, שאישה לא יוזמת, צריכה לחכות, ואם יצרו את הקשר, אז כן היא תחליט לצאת או לא, אבל ליזום, לחפש, מה פתאום? איך את מסתכלת, ועוד פעם, זה הכל אישי, אבל מה נקודת מבט אישי שלך? אני חושבת שוב שזה קצת תלוי מתי היית שואלת אותי. כשאני הייתי נערה, כשהייתי צעירה, אני לא יזמתי. ולא יזמתי, היו לי כל מיני סיבות למה לא יזמתי, אבל חלק מזה זה כזה, אני אישה חזקה, ואני רוצה שלפחות הגבר יוכל ליזום משהו, כי אם אפילו את זה הוא לא יכול ליזום, אז איך אני אדע שזה מישהו שאני יכולה לסמוך עליו, או שיוכל להוביל, או כאלה. אני חושבת שכמובן יש גם חלקים אחרים, שהם חלקים שהם מתביישים, וחוששים מדחייה, ורוצים להמתין, רוצים להיות הצד שמקבל, ולא הצד שמבקש. שאולי לפעמים זה עובד, אבל אני חושבת שלפעמים זה לא. הרבה פעמים זה לא. ואני, מהעמדה הנוכחית שלי, הייתי אומרת, שזה חשוב כן
ליזום. לא עכשיו צריך לרדוף אחרי כל בן אדם שמגיע, אבל כן, יש משהו בלקחת איזושהי בעלות גם על החיים שלנו, ולהציע. מקסימום מישהו אומר שזה לא מתאים לו, שהוא לא רוצה, לא הפסדנו שום דבר בזה. אבל המקום שבעצם מוכן קצת להסתכן, וקצת להיפתח, הוא מקום מאוד חשוב, אחרת אנחנו יכולים לסגור ולחכות לדבר מושלם, ובפועל אין דבר מושלם, כלומר אף פעם. אין זוגיות מושלמת, ואין, אם אנחנו מחפשים אחר מושלם, נמצא אותו רק בישוע, ויש לנו קצת זמן עד אז. בסוף כל זוגיות היא מערכת של להכיר ולהתגמש ולהתפשר ולפעול יחד, כדי לגדול לכל אורך הדרך. אז אני הייתי אומרת שאם יש מישהו שבאמת מחבבים אותו, כדאי לומר לו. יכול להיות שגם הוא ביישן, בעיקר בגוף המשיח. גברים הם, לפחות בתקופתיים, קצת פחות נוטים ליזום. רוני, רציתי גם לשאול, אני יודע שיש מאזינות צעירות, שהן בגיל באמת צעיר מאוד, שחוששות מדבר, האם זה יקרה גם לי. אני חושבת שכל אישה חושבת באיזושהי נקודה, אם לא כל הזמן, האם אני אמצא את הבן זוג, האם אני אבנה את המשפחה, האם אני אהיה אישה לבעל, האם אני אהיה אימא. מה מגובה הגיל, שזה עדיין צעיר מאוד, הייתי יכולה להגיד להם, אילו ידעתי, מבחינת ההגשמה עצמי תוך כדי המתנה, או אולי משהו אחר שהיום את אומרת, לא שאני מתחרטת, אבל יש לי להוסיף לנקודת מבט שלכם, משהו שזה יהיה מרחב המבט שלכם. כן. אני חושבת שבאמת, הרבה פעמים מתעסקים במה אין, או במה יתפספס, או במה אולי לא יהיה. ואני חושבת שהדרך שבה אני מסתכלת על הדברים היא, נכון, זה לא מה שבחרתי, אבל זה כן מספק לי אפשרויות אחרות. וזה כן משהו שאלוהים גם משתמש בחיים שלי, כדי לגדול, ולגדול באמונה, ולאפשר לי דברים שאילו הייתי עכשיו נשואה, ואימא לילדים, לא היה לי את הפנאי אליהם. אני מטפלת, המטופלים שלי מקבלים אותי אחרת, מאילו עכשיו הייתי צריכה להתרוצץ אחרי ילדים חולים, או לעשות כל מיני דברים אחרים בבית ספר ובגנים. אני באמת הרבה יותר פנויה וממוקדת בהם. גם החברים שלי אני יותר פנויה, ויכולה להתגמש יותר, ויכולה לעזור, אז יש דברים שאני יכולה לראות איך אלוהים משתמש בדבר הזה, כדי להוציא משהו טוב. וזה כן נותן סיפוק, זה כן נותן הרגשה של, אוקיי, זה לא החיים שדמיינתי, או לא החיים שהייתי בוחרת בהם, אילו הייתי יכולה לחלוטין לבחור. אבל גם בתוך חוסר הבחירה הזו, יש ערך ומשמעות, ואפשר לצקת לתוך זה המון טוב. וזה הברכה של אלוהים, היא למצוא גם את הטוב שהוא נותן לנו, גם כשהדברים הם לא בתוכנית שלנו. אז אני כן רואה את זה ככה. זה מאוד מעודד מה שאת אומרת, כי היכולת, האומנות, לראות משהו יפה, משהו שהוא מלא ובעל ערך, בתסריט שלא אולי תסריט אופשן א' שלי, אבל זה מה שיש לי, זה החיים, ואני חי אותם טוב, אני יעילה במה שאני עושה, אני רואה דברים, זה מאוד מעודד, זה לא מבט של רכבת הלכה, והאומללות או מסכנות, זה כן אמיתי, עם רגשות ועם דברים שלא קרו עד הנקודה הזו, אנחנו עדיין בדרך, נכון. אבל עם הרבה טוב שבכל זאת בנקודת הזמן הזה אפשר לראות, להעריך ולהודות עליהם, על הדברים האלה. רציתי לשאול אותך, איך את מתמודדת עם מסר גם בקהילה המשיחית וגם בעולם,
שמין דוחפים את האנשים לחפש, להתחתן, לבנות משפחה כמשהו דחוף, משהו מאוד חשוב, איזשהו, ככה תוכלי להעצים את עצמך, ואם לא, אז יש פספוס. מה אפשר להגיד לנו למי שדורש בקהילה, או מי שמתפלל, האם זה הכיוון שאנחנו בוחרים? אוי אוי אוי. יש משהו במסרים האלה שהוא קצת פורט על עצב חשוף עבור נשים שהן גם ככה רווקות ולא מבחירה. כלומר, לומר לאנשים משהו שהם גם ככה יודעים וחפצים בו וכואבים עליו, כאילו, הנה רק לכו תעשו, אני חושבת שהרבה פעמים זה לא התחושה, זה לא התחושה שיש משהו, כאילו היה משהו שהיינו מרגישות שפשוט אפשר ללכת לעשות, אני רוצה להאמין שרובנו היינו עושות אותו. אז נראה לי שדווקא במקום הזה, יש חשיבות גם בתוך הקהילה וגם במשפחות, להיות בעמדה שהיא קצת יותר מבינה את הכאב שיש מאחורי זה. וכן להיות, אתם יודעים מה, יש לך מישהו? אתה מוזמן להציע אותו. אבל אם אין לך מישהו, לבוא ולומר, למה את לא מוצאת? או למה את לא נשואה? איך זה יכול להיות? הרי אלה לא אמירות שעוזרות. אנחנו מספיק חושבות את זה בעצמנו. אז המקום שאנחנו צריכות שם, זה יותר עניין שעוזר לנו לראות שיש לנו ערך, קודם כל, כי ככה אלוהים ברא אותנו. אנחנו נבראנו עם ערך, והערך שלנו הוא אינהרנטי לנו, בין אם אנחנו נשואות, ובין אם אנחנו רווקות, בין אם אנחנו אימהות או לא. יש גם נשים שהן נשואות, שלא מצליחות להביא ילדים. נכון. אז מה? אז אין להם ערך? יש אנשים שמתחתנים, וחיי הנישואים הם רחוקים מלהיות מושלמים. ולפעמים לא רואים את זה, ולפעמים רואים את זה. אבל אם אנחנו שמים את המשמעות ואת הערך על הכותרת הזו, אנחנו מפספסים את האדם. ואת המורכבות הרבה יותר גדולה שיש, גם הרגשית וגם הבין אישית וגם הנפשית. זה לא כל כך תורם. אני כל כך מסכימה איתך שלשים ערך בדברים האלה, זה לא פרופורציונלי ולא יעיל ולא עוזר, כי באמת יש רדיפה אחרי הסטטוס, רק לא להיות לא נשואה, אז להתחתן לא משנה מי, רק להראות לעצמי, לכולם, אני נשואה. דיברתי על בדידות בתור אישה לא נשואה, או כמה אנשים אני מכירה הכי בודדים שבעולם בתוך הנישואין. כי רווק יש לו חופש, אמנם אין לו מישהו הכי קרוב שמחלק את החיים יומיומי, אבל יש לו יכולת ליצור בכל זאת תמיכה תומכת, לצאת, לבקר, ליצור קשר, שלאישה נשואה שיש תהום בינה ובין בעל, תהום רגשי, תהום פיזי, עלבון, כאב, מרירות, עוינות, כל הדברים האלה, ויש לה מלא תינוקות, ילדים, נערים, אלה שכבר יצאו מהכן, הבדידות הזו, היא לא יכולה לעזוב את הבית ובעל וללכת למצוא את המקום איפה שהיא תמלא את הצורך. היא חשבה שהיא תמצא את זה בנישואין. זה כל מה שהיה המטרה שלה, שהוא ימלא את החור של הבדידות הזה, והנישואין לא בדיוק על זה. החור הזה, רק אחד יכול למלא, נכון. וממקום מלא אתה יכול לבוא ולתת למישהו, אבל הרבה לא מבינים, זאת אומרת אנחנו מעבירים כל כך הרבה זמן עם זוגות שרוצים להתחתן, ואנחנו חופרים להם משך חודשים, למה? לא בשביל להגיד אל תתחתנו, אבל אם לא תבינו למה, אז הבדידות הזו שאתם מחפשים שהיא תיעלם, יכול להיות לחודש תהיו ביחד, שנה גג, אבל אחרי זה אם לא הבנתם למה התחתנתם,
הבדידות הזה יהיה יותר גרועה ממה שלהיות לא נשוי, שזה הפחיד אותך כל החיים. נכון. אני חושבת שהבדידות הכי גדולה היא תמיד כשיש עוד מישהו איתנו, אבל הוא לא איתנו ברמה הרגשית. וברגע שיש שם איזשהו פער שאנחנו מרגישים שלא רואים אותנו ולא מבינים אותנו ולא מעריכים אותנו ואין חיבור, אז דווקא הנוכחות מגבירה את תחושת הבדידות. בדיוק. והסטטוס להיות אימא. אם אני לא אישה של, ואם אני לא אימא אז בעצם לא מצאתי לא עצמתי את עצמי, לא הגשמתי את עצמי. גם זה מושג או מחשבה כל כך לא מאוזנת. כי כמו שאני מכירה זוגות שהם פרודים, והם רק בסטטוס נישואין, כך אני מכירה אמהות, לא בהכרח משיחיות, פשוט שכנות בבניין, או מישהי שאני רואה בסופר, שכן היא אימא, אבל האם היא מבינה מה זה אימא? אז כן היא הולידה מהרחם שלה, יצא את הבן אדם שהוא חיים ועולם מלאו, אבל היא ממש לא הבינה מה זה להיות אימא, היא לא הייתה שם, היא לא... אז רק הכוונה, רק הלייבל, להיות אישה של, להיות אימא של, זה רק סטטוסים, זה רק לייבלס, שאם אתה לא מבין מה אלוהים התכוון, אז גם זה יהיה רק על הנייר. כן, זה נשאר ריק. אז אני חושבת שלצעירות שמקשיבות לנו, שרוצות את זה, אני יודעת שטים קלר תמיד אמר, אם אתם רוצים יותר מדי להיות נישואים, אל תתחתנו. ואם אתם מפחדים כמו מאש להיות נישואים, גם אל תתחתנו. אתם צריכים להבין על מה הייתה הכוונה, ורק אז לחפש את מי אתם תוכלו לשרת, ולא מי שישרת וימלא את המקומות הריקים שלכם. מה רציתי עוד לשאול? עם מה אנחנו נשאיר מאזינים? מה כן עזר לך בשנים האלה, בתקופות שונות? מה היה העוגן? במה החסת? מה עזר לך? מי עזר לך? שאם ונשים או גברים, שהם עדיין, אנחנו כל הזמן מדברים על נשות, וואו, קהל ענק השארנו איפשהו, נכון. אבל אנחנו מדברים גם אליכם גברים, זה באמת אותו דבר, אותו נושא, רווק, לבד, וזה, מה את יכולה לחלק ולשתף איתם, שבמהלך השנים, את הבנת שזה היה העוגנים, זה היה מקור הכוח, עידוד? זו שאלה מאתגרת. אני זוכרת מה ענית אז עוד מעט תעזרי לי אם אני לא אזכור. אבל אני חושבת שדברים שכן היו עבורי עוגנים, זה באמת, קודם כל לדעת שבסופו של דבר אני בידיים טובות. ושלאלוהים יש תוכנית, זה גם מה שאמרתי, אני עקבית. זה דבר ראשון, אבל לא היחיד, אבל תסבירי, כי אנחנו הבנו, אבל מה זה ידיים טובות, מי זה? לאלוהים יש תוכנית עבור החיים שלי, והיא לא תמיד התוכנית שאני רוצה או רואה, אני לא יודעת מה תהיה הסוף שלה. ובעזרת השם שאני עוד אחיה מספר שנים, אני לא בסוף של התוכנית של אלוהים. אבל אני יודעת שהוא לוקח את כל הדברים, הכאבים וכאבי הלב, והפרדות שהיו והקשרים שהיו או שלא היו, והוא משתמש בזה. הוא משתמש בזה בחיים שלי כדי לתת לי רגישות ולתת לי חוכמה ולתת לי לבטוח בו. ואני חושבת שהידיעה הזו היא אחת שכל פעם מחזירה אותי. אני חושבת שהיו תקופות בחיים שהידיעה הזו הייתה פחות בגדר ידיעה. והיו ספקות והיו מקומות שאמרתי לעצמי, אולי אני צריכה לקחת את זה בידיים שלי ולמצוא משהו אחר ולחפש משהו אחר. ואני חושבת שבסופו של דבר, גם אחרי טלטלות וגם אחרי פרידה מאוד כואבת, בסוף אמרתי לעצמי, אבל אני בידיים של אלוהים ואין מקום שהוא יותר טוב מזה. וגם אם זה אומר שאני לא אנסה, וגם אם זה אומר שאני לא אהיה אימא, שהם דברים שהייתי מאוד רוצה,
אבל אני יודעת שמה שאני כן יהיה משהו שיוכל לשרת, ושאני גם אלמד מזה, ושגם ישרתו אותי בתוך הדבר הזה. אני לא זוכרת מה עוד אמרתי לך, אבל. עוד דבר אחד שהוא חשוב, ובזה אולי נסיים. תנסי להיזכר. אני לא יודעת. תעזרי לי, ליליאן. את אמרת שמאגר חברים אמיתיים. אולי קטן, אבל איכותי. כן. לא, יש לי חברים מאוד טובים. יש לי חברים שהם חברים מהנאורים שלי, מהתיכון. חברים שהם כמו משפחה. ואלה אנשים שאני איתם, והם איתי, והם מלווים אותי, ואני חלק בחיים שלהם, והם חלק בחיים שלי, וזה נותן הרגשה שאני לא לבד. וזה מפיג בדידות, ונותן, אני יודעת שאם היא צריכה לתלות מדף, יש לי למי להתקשר. זו מתנה. אני רק אסיים בזה, שכדי שיהיה כזה מעגל של חברים, זה באמת גם עבודה, כמו בזוגיות. אם אתה רוצה שהם יהיו שם, זה גם משהו לטפח, להקים, לחזק, להיות שם איתם. זה גם משהו יזום מצד של בן אדם. לא יבוא, אולי יבוא, אבל אולי לא. אז לא כדי שנעזור אחד לשני. החברות היא קצת אפילו יותר עמוקה, מדבר תעזור לי כשיהיה לי לא טוב, אבל צריך ליזום, לטפח, לבנות את אני חושבת שהרבה פעמים אנשים באמת הם מחכים לראות שזה מגיע מהצד השני. בדיוק. ואני חושבת שזו אחת הטעויות הכי גדולות שאנחנו יכולים לעשות בחיים בכל קשר, בין אם זה חברות ובין אם זה זוגיות ובין אם זה עם המשפחה. אם קשר הוא חשוב לנו, אנחנו צריכים לפעול כדי לבנות אותו. 100%. זהו, תודה רוני. בשמחה ליליאן. שבת שלום. שבת שלום. חנני אלוהים כרוב חסדך וכרחמך בחטא פשעי אם כי פשעי אני אדע וחטאתי נגדי תמיד אז אם רוח נשברה, אני מתחנן. קבצני מעווני ומחטאתי את סוחף את נפשי מעייף סוחט את כוחי להיכנע אז אם לא תתערב אני אשבר עזור לי אדוני, אני מתחנן, קבצני מעווני
חדש בקרבנו. חדש בקרבנו.